לא כבר, בובו! עם התרגיל הזה נפרוץ לעולם הגדול! פנינה טורנט תפנפן אותנו, מיקי קם, תקום לנו בקולנוע, נו, תוציא כבר את השפן! פוקוס, פוקוס, ים פפקוס! נו, מה? זה לא שפן, תוציא את השפן כבר, חתיכת שפונדרה! רגע, הקסם מתקלקל. פדיחו. פוקוס, פוקוס, ים פפקוקוס! איפה השפן? איפה? אתה מריח גזר?